Ý là anh gắn vật xuống lên chơi cầm đi. Anh yêu ghét bò. À dạ ta. Hình như anh em mà khó gặp mắc. Yà là. Mà phát phát. Thế bà bạc hình bạc hình gặp mắc. Bố em sẽ bạc. Bà xù lâm. Mà là gắn bà xù lâm kìa. Ay ay, mi se, mi se. מה זה? כמה אנשים יש לי פה? זיו, מה זה אחר הזה? לא, יש מלא פה, לך אין. סתם לי אין הרבה אנשים, בדיוק התבצרתי ועדיין יש להם. טוב רגע, אני חייב סנק, צריך שיהיה לך. יאללה, לקחתי. מה שלי? יאללה, לאיפה עכשיו? אל תמות אח שלך, אל תמות. אז אח שלך, עזוב, צריך. יאללה, נו, למעלה. אני צריך ללכת לאיפה שאתה הולך, זיו. אז אם אני רואה פה את כל המתים, אני חייב ללכת לאיפה שאתה הולך. איפה אתה זיו דיוון? זיו זיו, אח שלי גם אני. זיו זיוון, בעלה סבון. איזה סבון? סבון רחצה. איפה אני? איפה אני? מה זה החרא כתבו שזה? מה זה? מכון כושר? איפה אני? מה דפק? מה זה אומר לגוד החרא הזה? זיו, מה אתה רוצה שיגב אותי? אה, הנה, הנה. אה, מצאתי, מצאתי. הכל טוב, הכל טוב, אל תבכה. הכל בשליטה. טפל בהם טוב. שיעבור לך, שיעבור לך. אני לא יודע. פה, אתה למעלה או למטה? הנה, סתם, אני יודע איפה אתה, הנה, אתה פה. זה קוקו, צא מפה, צא. צא, נו, אני פה. תחזור לאיפה שהיית. טוב, אני בא לך. אה, אתה לא אוהב שחשבתי ש... אולי אני רואה. יאללה, מה עכשיו? לא יודע. תאלתר, לא יודע. טוב, תהיה חזק, טל. יש פה איש? מה זה? מה זה הרובה הזה? אני אראה בו. מן מניאק. עזוב, אני לא יכול לראות בו גם. טוב, הולך לאיפה שצריך. Okay, shit. All right, go to the bridge. Network runs through point and center console. Tochal, tochal. Mr. Hurt still give job, yes. Mr. Hurt from Pangin. I am American now. Putin. Yara. When's my keynote? Oh, okay, to the Yala, I got you, Nirali. Ah, no, no, funny. To. Shpan, Rebot. לא יודע, חפש. טוב.
Ja, אני לא חושב שצריך לראות... אוי, כבר. יאללה, נראה לי הגעתי לבו שצריך... טל מת! לא! יואו! עושה קונטיינר. מה, מי אמר עשת קונטיינר? אוקיי, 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 גמרנו, יס, יס, בזכותי שהגעתי לפה, אתה רואה? אה, לא משנה. מה זה? אה, עכשיו אנחנו צוללים נראה לי, אח שלך. יאללה, עלה, עלה. מה זה? אי אפשר. אי אפשר. אה, אתה אמר לי להתקשר למישהו רגע, רגע. אה, זה לא קשור. לא, לא, הנה, לך לנקודת סיבוב השם. היא פה, אל סטל. טוב, טוב, שבע. תרגיע, תתרגיע, אח שלך. אח שלך. לא, לא עבדה. איזה מתי אתה צריך להיות במטוס? מה זה תתרסק? כן, זה נראה לי. אה, הנה, זה הטופ עליהם, אני ראיתי שזה מישהו. לא שחררנו אותו, אנחנו צריכים לשחרר אותו. חכי. נו, מוסר. לעלות למעלה? אני אעשה לעלות למעלה רגע. לא יודע. אולי זה נראה לי פה אבל, חכה חכה, נראה לי הגעתי, דקה. חזרתי לנקודת ההתחלה, אני אומר לך, צריכים להיות פה איפשהו. בוא אליי. בוא אליי, תראה איפה אני. אז תיכנס למפה, תיכנס למפה ואז אתה... כן, אני הייתי הכי נמל שפשר. טוב, טוב. אל תזוז. אתה מתקשר למישהו אולי? ללסטר אולי? הכי למעלה. תעלה עוד למעלה.
אבל זה לא פה בכלל, או שצריך גם להגיע. יאללה, עלה, עלה. יאללה, בוא. טס. אז אני גולדת לך, לא, אני יכול לתרגב לך. הוא לא, אין לי. לא הייתי פה. Go to the indel double top. תחזור, תחזור. הבנתי, הבנתי, אבל הטלפון שלי לא פה. אה, הוא פה. חבב, סבבה, כן, יש לי את זה שאני מצלם, יש לי אפליקציה שאני מצלם, ואז תרגם. חכה אח שלך, חכה. בלי לחץ. יאללה, חכה, אני מתרגם עכשיו. עבור על שולחן אינטל, אמרתי לך, צריך ללכת לשולחן ההוא שהיינו בהתחלה. אני אמרתי לך, טמבל. לא, לא, אני יודע, אני יודע, בוא אחריי, בוא אחריי, אני יודע איפה צריך ללכת. איפה שהיינו מקודם, רגע, בוא. הנה, פה. זה, פה. תהיה פה. איך שאלירון עשה את זה? אולי אני אפתח את הסרטון. יוטיוב, לקוח שלך. איפה שוי בלון? הנה שוי בלון. מכונה חלום. רגע. השול השביעי, פורצים את זה, הנה הנה. כל מגן שזיו מת. רק אחר כך אני אדלג. אוקיי, זה הקטע שהם בתוך הצוללת עכשיו, הקטנה. הנה, הם יורדים למטה. חכה חכה, אני אגיד לך, אני רואה. הנה, הוא הולך פה, חכה חכה, הוא הולך פה. זה סרטון. אני רואה את זה עכשיו. כן, אני רואה את זה עכשיו. שלום, מה יקרה אם אני אראה בזה? לא, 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 איפה זה? אה, נכון. אוקיי, let's go. טרול רום. טרול רום. You don't know what's going to learn. אני אגיד לך מה הם עושים רגע. אוקיי, אנחנו האידיוטים הכי גדולים מסתבר. הנה, גם הוא מסתבך פה רגע. אוקיי. לא, לא, אני רוצה. אני רוצה. אוקיי, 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 הבנתי נראה לי. חכה, חכה. פתח את הטלפון, צריך לצלם את זה.
עוד רגע, הם פשוט באו וצילמו את זה. חכה, אני עדיין לא יצאתי מהסרטון, אם זה לא זה... הנה, צילמתי, אתה רואה? אני גאון. אין, מה היית עושה בלעדיי? תגיד את האמת, מה היית עושה? היה מניאק? איזה הכל בזכותך? עוד פעם זה, אין לי כוח. ילד. In the stick, you're up creek with pedal of crap! Look, look, I how you say it. I know it. Very, very similar. I want you to get to see your friends, you know. First, come in, so I can actually get all the components. I'm coming out for sure, because I'm honest. I'm not sure if I'm going to get to see you. Destroy America. Control Russia. And destroy fabric of civilization. עכשיו אחרי זה אתם עוזרים לדיר בלק. אין בעיה. If you let insecure little egomania play God, then fake human brain he builds will be brain of insecure little egomania. אז צל, אל תעשה מהטלוויזיה, עושה שתוכל לשמוע מהאוזניה, זה מחרפן. Exactly. And him... And Quartz want us to kill each other. I don't believe a word of it. Well, how did I make this up? How indeed? Well, thank you, Bogdan. Thank you, Mr. Crest. Thank you, silent, psychotic peons. But this is where I say, arrivederci. No, I mean, get ready. I mean, this is where I'm in charge. Me and Clifford. Go fuck yourselves, losers. Yes, losers. Yes. We're in charge, me and my dad, we're in charge, and this outdated low-tech submarine was self-destructed. 13 seconds. Fuck. Fuck, Ron. Good luck! Ron. Chachame. טל, תיקח אותנו, טל. זה אני הכי חושב שם. סחר, סחר, מון, מון. עכשיו אני על הרובים. חכה, זה לא נתן לי לעלות. זה לא נתן לי לעלות, למה זה לא נתן לי לעלות? יש עוד דרך? אני עולה כפר עליק. אני הייתם רואים שיש מאחורה. אני לא רואה את זה, אתם יודעים. יאללה, אני מפציץ אותם בינתיים. טל, זיו, תבוא מאחורה גם.
Justin. Yes, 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 my lord. מה זה אין סוף טילים? וואה זה מטורף זה, נראה לי קונה לי. תקיר איזה גם טילים אלה. הם מרסס טילים. אני לא מבין, אה הם פה, לא הבנתי איפה הם. שי, לא יודע למה זה. אה איפה הם אבל? אה הנה הם. מה יש לי? יריתי בצל שלהם. הפסקתי, אני לא יכול, הוא מסתיר לי את ה... כן. יחמר, יחמר. באמת, אני מסע אל הזאת. עכשיו אני מקדימה. איזה כיף זה לפוצץ? אני קונה אותו. זה אחד הדברים הטובים במשחק, אתה יודע. זה מטורף. אתה לא מבין איזה טילים מטורפים אלה. מטורף כל כך. אשכרה, מסוק שיכול להסיע מכוניות. אתה יודע מה זה הדבר הזה? קרס למישהו! איזה מגיע שאני יכול ככה ללכת. אני יוצא. יאללה, סע. עכשיו אני לא יכול. יוצאת? לא תכון, הוא עני, אתה ראית את הבת שלו? הוא עני ואני הוא. אי אפשר, רק בפעם השנייה אפשר, אתה. אוקיי, הוא יחטף. הנה הקופה. אני לא קיבלתי בונוס. אה, קיבלתי, קיבלתי בונוס, קיבלתי. כמו טל. 228.
228,000. אני עצוב, אני עצוב. יאללה, ביי ביי. מקווה שנהנתם מהסרטון.